הולך להיות פה גזרות, אתם לא מבינים, אנחנו אפילו בפרומו של מה שהולך להיות פה, אנשים לא קולטים שאנחנו מתקדמים פה לבדיוק מה שרשום לנו בכל הכתבים, בכל העניינים, ואנחנו כבר בגוג ומגוג לתחילת הגאולה. הולך להיות פה צרות, תבינו, מי שעדיין לא קלט שהוא צריך לחזור אל הקדוש ברוך הוא מעומק דליבה, מתשובה אמיתית של אהבה. אני רק נותן לכם עכשיו פה את הפתרון, כי אתם תבינו, הם בהרבה יותר חזקים מאיתנו טכנולוגית וכספית, כי כל הכספים עוד מעט לאף אחד לא איתנו יהיה כסף. לא יהיה לאנשים פה כסף, יהיה פה, אתם לא מאבינים מה. והניצחון של עם ישראל, יכולים לקחת לי הכל. יכולים לקחת לך הכל, יכולים לקחת לך את הרכוש, יכולים לקחת לך את הככה, יכולים לפטר אותך מהעבודה, הכל. אבל לא יכולים לקחת לנו את התפילה. גם אם ישימו את כולנו בכלא, לא משנה איפה, את התפילה לא יכולים לקחת לעם ישראל. אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו בשם השם נזכיר. השתחררו מכל הדמיונות של העתיד. אין עתיד, חבר'ה, יש גאולה, נגמר העתיד. יש רק גאולה, ויש רק את הקדוש ברוך הוא, ורק לחזור בתשובה שלמה לקדוש ברוך הוא. הבנו שהכל בלוף, כבר יודעים כולם שהכל בלוף, אתם לא צריכים להמשיך לפרסם את הבלוף. צריך להתחיל לפרסם את הפתרון. ואני אומר לכם, חברים יקרים, תשתפו את הסרטון הזה, כי הסרטון הזה מביא את הפתרון, והפתרון היחידי של עם ישראל, כי ככה הקדוש ברוך הוא עושה. והקדוש ברוך הוא מהאהבה שלנו אומר לנו, חבר'ה, אני אוהב אתכם, כל מה שאתם רואים פה, את כל הרע שקורה פה, חיסונים, ואני אתן לכם בוסטר, ועוד מעט יהיה פה סופות, ואתם לא יודעים איזה סרטים, ומהשמיים יגידו לכם לים, ישימו לכם רחפנים, ויסגרו פה את הכל עוד מעט. למה? כי הקדוש ברוך הוא אומר לך, חבר'ה, שובו אליי ואשובה אליכם, אני אוציא אתכם ממצרים. מי אל השם אליי? מי אל השם אליי? עכשיו השם זועק, מי עם השם אליי? מי שעם השם באמת ורוצה להיות בן אדם טוב, לוותר על הקנאה, על הגאווה, על הכבוד, שיבוא אליי. מי שלא רוצה, רוצה קניונים וקיסריות ודוביים, יישאר במצרים, 80% שישארו במצרים. יש רק גאולה, ויש רק את הקדוש ברוך הוא, ורק לחזור בתשובה שלמה לקדוש ברוך הוא. ברגע שכולנו נעשה ככה, אתם תראו שאלה ברכב עם הנשקים שלהם והטכנולוגיות שלהם, וננצח אותם בבית שלנו בלי הפגנות, בבית שלך, בבית כנסת שלך, עוד מעט תזכרו לך בית כנסת, תשב בבית, תתפלל, שברת את כל העולם. ושאנחנו נהיה כנישת אחת, עבודה אחת אמיתית שתחזור להשם, שזה יהיה 20% שיוצאים ממצרים, האנשים הטובים באמת. בוודאי שאתם תראו שלומת רשעים תראה, ויפלו אלף ממנך, תראו מה יקרה, מי שאם הקדוש ברוך הוא יחזור, ויפלו אלף ממנך, אלף ואלפי טילים, אלפי קורונות, מוטציות, אלף ממנך ורבבות, אלפים, ואליך לא ייגש, מי שאם הקדוש ברוך הוא, אליך לא ייגש, ורק בעיניך תביט, ושלומת רשעים תראה. אתה תראה איך הקדוש ברוך הוא עוד מעט משלם לכל הרשעים.